הנוצי ורש בישראל, זכת עניוני אף על פי ועשר לחיילה, הכר פונדם גוף פונדם פולק, ומוזלך שוור צו גלייכן זך ונגיין בדרוכו, איז אדרבי ובלד עזרת דר נוסי דוס גוף האיכוכו, המדב גיין בדרוכו על כל פוני מאין זה, ונור דרו וירד דור גדרות מדבר. דרוף דודר, אני חיימת בניחם ובין הווי אלקיכם להגיד לכם את דבר הווי, כי ריסם ללס, ודוסדר דנוסי הממוצע המחבי, ניתן דמיפם חס ושולם פון הפסי. משיח את קומן, ונוח משיח סקומן את מלנן זיין נחסידס, אף על פי וסדי זאיר זן דלימו דתירו, דרך הדושי מפי משיח סדקנו, ביחד עם זה ידר חוסי ודגי מזיין רב רב, וניר עלו ידר פונוס ולנגי מתון זה רב מתנסידרנו, וננעלף מבושן איסטר, איזר בחי. בשביל שור ברגע קוטן ומרניץ ובמריס עם מיום ידעס קומצס דהריד אפה רגע קוטן עזבתיך כדי לענות דרוש עוזר נית נור כנרגע עד שבע לי נור ענה לי הגדלות ביזן עלי הניסחית הדמיציס פון המלכית ידעס טולוי ודעס את הבונדים מדמיציס פון דמאם ועד כדי כך המדב גולהום מהדרעם זול מחי זין ישי המלך